תודה רבה. צהריים טובים. סגן שר האוצר מיקי לוי, מנכ"לית משרד האוצר יעל אנדור, ראש אגף התקציבים אמיר לוי, חשבת הכללית מיכל עבדי בויג'אנו, מנהל רשות המיסים משה אשר, ראשת אגף שוק ההון דורית סלינגר, יושב ראש רשות החברות הממשלתיות אורי יוגב, הממונה על השכר קובי אמסלם, הכלכלן הראשי יואל נווה, ראש האגף המשפטי עורך דין יואל בריס, ראשת אגף הדוברות החדשה מרב לפידות, שזו גם ההזדמנות לברך אותה על הכניסה שלה לתפקיד. במהלך יום רביעי לפני כניסת החג הגעתי להסכמות עם ראש הממשלה לגבי תקציב 2015 שאותו נביא לממשלה מיד לאחר יום הכיפורים. זהו תקציב בשורה חברתי בלי העלאות מיסים, עם תוספות משמעותיות לא רק לביטחון אלא גם למשרדים החברתיים. תקציב שמזרים משאבים לשיפור החינוך, הבריאות, הרווחה, הביטחון האישי, כל מה שנוגע בחייהם של אזרחי ישראל, הן מהשכבות החלשות והן ממעמד הביניים. אם התקציב הקודם היה תקציב של משבר, התקציב הנוכחי הוא תקציב של תקווה והבטחה. לפני שנתיים אמרתי, באנו לשנות. עכשיו השינוי הזה מתרחש, מפני שתקציב הוא על מספרים, אבל לא רק על מספרים. תקציב הוא לא רק על משמעת פיסקלית. תקציב הוא על ילדה שפגשתי בירוחם, שעשתה לי מצגת מדעית בלתי נשכחת, על שתי נשים במגדל העמק שרוצות לפתוח עסק קטן, על השילוב בין הסכם הגג שחתמנו על בניית 7,500 יחידות דיור בקריית גת, להסכם שחתמנו עם אינטל על הרחבת המפעל באותה קריית גת, שייתן אלפי מקומות עבודה בשכר גבוה לתושבי האזור. תקציב הוא קודם כל ולפני הכל. הכלי שלנו לתת לילדים שלנו חינוך טוב יותר והזדמנויות שלא היו לנו, לתת להורים שלנו טיפול רפואי ואת האפשרות להזדקן בכבוד, לתת לעצמנו עוד מקומות עבודה, עוד מנועי צמיחה, עוד הזדמנות להיזכר, כמו שנזכרנו במהלך מבצע צוק איתן, שמדינת ישראל היא פרויקט משותף של כולנו. ימין ושמאל, דתיים וחילונים, יהודים וערבים, כל מי שמוכן לעטות שכם ולעזור לנו להפוך את עתידו של המקום הזה לטוב יותר. אלו עקרונות התקציב כפי שסוכמו ביני לבין ראש הממשלה. לא יועלו מיסים. תקציב הביטחון יוגדל ב-6 מיליארד שקלים, רובם בהוצאה חד פעמית. התקציבים החברתיים יוגדלו באופן משמעותי ויוצאו לפועל שורה של תוכניות למען השכבות החלשות ומעמד הביניים הישראלי. הגירעון יועלה ל-3.4%. התוכנית המקורית שלנו לפני מבצע צוק איתן הייתה להעביר תקציב עם יעד גירעון של 3%. אבל בואו נשים רגע את הדברים בפרופורציות. כשאני נכנסתי לתפקידי כשר האוצר, מצאתי משק עם תחזית גירעון של מעל 5%. הבור התקציבי היה אז על מעל 35 מיליארד שקלים, ואת תקציב 2013 הגשנו עם יעד גירעון של 4.65%, והוא כלל סדרה של צעדים קשים לציבור הישראלי. במקום לעשות את כל מה שנבחרנו בשבילו, את כל מה שלמענו ולשמו הלכנו אל הפוליטיקה, לעזור לשכבות החלשות ולמעמד הביניים, להתניע תהליכים ותוכניות שישפרו את חייהם של אזרחי ישראל, היינו צריכים אז לעסוק בפעולות חילוץ של משק שעמד בפני קריסה. הפעולות שעשינו אז הצילו את הכלכלה הישראלית, והן אלה שמאפשרות לנו היום לשלם את מחירו של המבצע ולקיים בו בזמן את מה שהבטחנו לציבור הישראלי. להוסיף שירותים חברתיים, לדאוג לביטחון, לבריאות, לחינוך, לרווחה ולדיור לזוגות צעירים, מבלי שנצטרך להעלות מיסים. לפני צוק איתן, הגירעון בפועל היה 2.6% בלבד, פחות מהיעד. המשק הישראלי הוא היום שוב חזק, בנוי על יסודות בריאים, התעסוקה היא מהגבוהות בעולם המערבי,
והצמיחה ב-2015, למרות ההאטה שחווינו בחודשים האחרונים, עדיין צפויה להיות גבוהה יותר מאשר ברוב מדינות אירופה. זה לא סוד, כמובן, שהופעלו עלינו לחצים לעלות מיסים. העמדה הזו הושמעה גם בבנק ישראל וגם במקומות אחרים, אבל אחרי שיקול העומק החלטנו, בכירי המשרד ואנוכי, לא לקבל אותה. הדבר האחרון שהמשק זקוק לו בעת הזו, הן העלאות מיסים נוספות. העלאות מיסים לא רק מכבידות על האזרחים, הן גם עוצרות צמיחה. והתפקיד שלנו הוא להביא צמיחה ולגרום לכלכלה הישראלית לזנק קדימה. אז במקום להעלות מיסים, נרחיב את הגירעון באופן מדוד וסביר, נייעל את המגזר הממשלתי ונביא כסף ממקורות אחרים, כמו הקרן הקיימת לישראל, שהגיע הזמן להכפיף אותה לחוק יסודות התקציב. אנחנו נגבה יותר ממשאבי הטבע, נמשיך את השיפור המתמשך בגביית המיסים, שבה נחלנו לא מעט הצלחות בשנה האחרונה. נמשיך בסגירת הפרצות ותכנוני המס ובמלחמה בהון השחור. בתקציב שאנו מגישים יש מנועי צמיחה חזקים במיוחד. הוא שם דגש, כמו שלא שמו פה מעולם, על העסקים הקטנים והבינוניים, החל מהקלות מס ועד אשראי זול במיוחד, מפני שעסקים קטנים הם בכל העולם מנוע צמיחה המרכזי למשק. התקציב עוסק באופן אינטנסיבי בהכנסת אוכלוסיות חדשות לשוק העבודה, בעיקר גברים חרדים ונשים ערביות. הוא מייצר שורה של רפורמות לתעשיות החדשנות וההייטק, החל ברפורמה במבנה המדען הראשי, דרך חוק האנג'לים, ועד תוספות בסכום שהוא שיא של כל הזמנים בערבויות אשראי ליצואנים. הוא עוסק בקידום אינטנסיבי של יחסי המסחר והקשרים האקדמיים שלנו עם המזרח, בדגש על סין ועל הודו. במסגרת הרפורמה בנמלים, הוצאנו לדרך רק השבוע את בניית הנמל החדש באשדוד, עסקה של כ3 מיליארד שקל, שתביא להוזלה וייעול של הייצוא והיבוא בישראל, לישראל ובישראל. אנחנו נלך להנפקות מיעוט של החברות, בחברות הממשלתיות, שזו רפורמה מהפכנית, שבמסגרתה, במקום שהחברות הממשלתיות יהיו כפופות לוועדים הגדולים ולעסקנים פוליטיים, הן יהיו מחויבות למנהל תקין ולשקיפות. אישרנו את עסקת אינטל החדשה, שתוסיף למשק אלפים רבים של עובדים בשכר גבוה, ותעמיד אותנו בחזית הטכנולוגיה העולמית. אנחנו עומדים להביא שינוי בחוק עידוד השקעות הון, שמצד אחד ימשוך לפה חברות גלובליות שישקיעו בישראל, ומצד שני ייצור מנגנון פיקוח על הטבות המס כדי לוודא שהן משיגות את מטרתן. נמשיך גם להיאבק בכל החזיתות להורדת יוקר המחיה בישראל, מפני שגם זה תורם לצמיחה. ההחלטה לא להעלות את המיסים על הגז ועל הפחם, למשל, תוביל לכך שב-1 לינואר הקרוב, שר האנרגיה סילבן שלום ואני נוכל להוזיל את תעריפי החשמל בישראל במספר דו-ספרתי. זוהי כמובן הקלה שכל אזרח ירגיש בכיסו, אבל לא פחות מכך. זה יפחית באופן דרמטי את התשומות לתעשייה ויאפשר צמיחה מוגברת. כל המנועים האלה יגדילו את העוגה ויוסיפו לה הרבה יותר כספי מיסים מאשר העלאות מיסים שיחנקו את האזרח הישראלי והמשק הישראלי. תקציב 2015 צריך לתת גם פתרונות לבעיות הביטחון הייחודיות של מדינת ישראל, כפי שהן באו לידי ביטוי גם במבצע צוק איתן וגם בתמונת המודיעין כפי שהוא הוצגה בפני הקבינט הביטחוני. במהלך המבצע התוודענו לדור הלוחמים החדש של צה"ל. מדובר בדור מופלא של חיילים ואנשי קבע. ואנחנו נדאג להזרים במהירות וביעילות את המשאבים הדרושים להגנה על חייהם. את הוצאות צוק איתן שעומדות על 7-8 מיליארד שקל נשלם כבר בשנת 2014. לתקציב הביטחון ב-2015 התווספו 6 מיליארד שקלים שמעלים אותו לסך של 57 מיליארד שקל. אני יודע שהמסורת היא שמשרד האוצר תמיד רוצה לקצץ בביטחון,
אבל זה לא היה המקרה הפעם. מערכת הביטחון יכולה להתייעל והיא צריכה להתייעל, אבל מהרגע הראשון הבהרנו שאנחנו מכירים בכך שיש פה סיטואציה ייחודית. אנחנו צריכים להביא משאבים יהודיים כדי לתת מענה לבעיית המנהרות, לפצמרים, למערכות מעיל רוח שיגנו על הלוחמים בטנקים ובנגמשים, להשקעה בסייבר ובפתרונות מודיעיניים לטרור. אנחנו צריכים לדאוג גם לכך ויהיה לזה משאבים יהודיים, ואנחנו נעמוד על זה. שלא יהיו לנו עוד מכתבים של חיילים רעבים. חיילי צה"ל לא ירעבו במשמרת שלנו. השנה היא שנת מעבר ביטחונית, הן בגלל אורך המערכה והצורך לחדש מלאים ולייצר פתרונות חדשים, והן בשל העובדה שוועדת לוקר יושבת בימים אלה על מבנה תקציב הביטחון כולו, כולל שאלות כבדות משקל לגבי מבנה הפנסיות והשיקום במערכת הביטחון. רק אחרי שיוגשו מסקנותיה, אפשר יהיה לבנות לצה"ל תוכנית רב-שנתית החל מתקציב 2016. כיוון שכך, וכיוון שמדובר בחריגה מהמתווה הרב-שנתי עליו סיכמנו בתקציב הקודם, הוחלט שכ-4 מיליארד שקלים מהתוספת יובאו כהוצאה מיוחדת שאינה נכללת בתקרת ההוצאה הממשלתית. זה מאפשר לנו להגיש תקציב שמרחיב באופן ניכר את השירותים החברתיים ומשפר את רמת חייהם של השכבות החלשות ושל מעמד הביניים. שמעתי בימים האחרונים את כל הדיבורים על כך שיהיה קיצוץ בתקציבים החברתיים. מן הראוי לפחות לדעת את העובדות לפני שמצהירים הצהרות. והעובדות הן פשוט הפוכות. התקציב שיובא לממשלה ולכנסת הוא תקציב בשורה חברתי, שמוביל שורה של רפורמות ותוכניות לשיפור מצבם של אזרחי ישראל. התקציבים החברתיים יגדלו השנה במיליארדי שקלים. כמה דוגמאות. תקציב החינוך יגדל השנה ב-1.8 מיליארד שקלים. אנחנו נרחיב לכיתות ג' וד' את בתי הספר של החופש הגדול, שחסכו אלפי שקלים להורים ואפשרו את המשך הלמידה המשמעותית עמוק לתוך חודשי הקיץ. שר החינוך ואני שוקדים בימים אלה על תוכנית נוספת שתסייע לחיי האדם העובד בישראל. המטרה היא שברוב השעות שהוא בעבודה, הוא ידע שילדיו במסגרת חינוכית ולא אצל בייביסיטר. אני לא אפרט כרגע יותר, אבל גם זה יקרה במהלך 2015. בנוסף, כמובן, אנחנו ממשיכים את רפורמת הבגרויות בה התחלנו ואת קידום החינוך הטכנולוגי. השנה נוציא גם לפועל מהפכה בתחום מעונות היום. במסגרתה הוסרו חסמים בירוקרטיים ותקציביים שמנעו את הקמתם של מאות מעונות יום ברחבי ישראל. תקציב משרד הבריאות יגדל ב-2.8 מיליארד שקלים. חצי מיליארד מתוכם יוקדשו להתחלת יישום מסקנות ועדת גרמן לשיפור איכות הטיפול והשירות הניתנים לחולה בישראל. אנחנו נתחיל את הרפורמה בבריאות הנפש, נרחיב את סל הבריאות ונתחיל את העבודה על הוזלת ביטוחי הבריאות בישראל. תקציב המשרד לביטחון פנים יגדל בכמיליארד שקל. אנחנו נרחיב את מערך השיטור העירוני, נגייס כ-1,100 שוטרים, כבאים וסוהרים כדי לשפר את רמת הביטחון האישי של כל אזרח ואזרח. נתגבר את מערך הסיגינט, שזה המודיעין הטכנולוגי של המשטרה. נעלה מדרגה במלחמה בשחיתות השלטונית ונחזק את מעורבותה של משטרת ישראל במגזר הלא יהודי. תקציב 2015 שם דגש מיוחד על השכבות החלשות והטיפול בהן. אנחנו מחויבים ליישום מדורג של מסקנות ועדת אלאלוף ומתחילים בזה כבר השנה. תופעל תוכנית להזדקן בכבוד בעלות של מאות מיליוני שקלים שתוציא כ-200,000 קשישים ממעגל העוני. יועלו תקציבי מענקי העבודה, מה שנקרא בעבר מס הכנסה שלילי, עם דגש על אמהות חד-הוריות. בנוסף, תקציב משרד הרווחה יגדל בכחצי מיליארד שקל נוספים שישמשו למימון חוק האוטיסטים, להרחבת התוכנית לביטחון תזונתי לילדים ולתוכנית נושמים לרווחה שתיתן ליווי כלכלי למשפחות נזקקות. וכמובן, בתקציב הזה יש כמיליארד שקלים נוספים לניצולי השואה
שמאפשרים לתת להם תרופות בחינם ומענקי קיום ישירות לחשבון הבנק שלהם. במקביל, אנחנו לא נרפה לרגע מהמאמץ המתמיד להוריד את יוקר המחיה ואת מחירי הדירות. עוד לפני התקציב, בתחילת המושב הקרוב של הכנסת, אנחנו נעביר את תוכנית מע"מ אפס. זוגות צעירים יוצאי צבא שבשום דרך אחרת אין להם סיכוי לקנות דירה, יוכלו ליהנות גם מההטבה וגם מהירידה במחירי הדירות שיובילו ויביאו תוכניות הדיור שלנו. חבל קצת שגורמים אינטרסנטיים גרמו לעיכוב התוכנית מסיבות פוליטיות צרות, למרות שהם יודעים שהתוכנית תשנה את שוק הדיור ותוריד מחירים, וזאת משתי סיבות. סיבה ראשונה היא שהתוכנית כוללת בתוכה מנגנון פיקוח על המחירים. השמאי הממשלתי יקבע מחיר מקסימום למטר מרובע בכל אזור בארץ, ואנשי מס הכנסה, רשות המיסים, ידאגו שהטבה לא תתגלגל לקבלנים. זה יגרום גם להורדת מחירי הדירות יד שנייה, שהן כ-70% מהשוק, מפני שהצעירים יעדיפו לחכות לדירות חדשות שכוללות את הטבת המע"מ. הסיבה השנייה היא שמע"מ אפס הוא רק פריט אחד בתוכנית אב רחבה שאותה בנינו בקבינט הדיור, שבמסגרתה אישרנו רק בשבוע שעבר תוכניות ל-30,000 יחידות דיור בהליך תכנוני מואץ, את הסכמי הגג שבמסגרתם ייבנו בשנים הקרובות עוד 100,000 יחידות דיור, את תוכנית מחיר מטרה, את תוכנית נתיב לדירה, את חוק שכירות הוגנת שיעצור את הקפצות המחירים לסוחרי הדירות, את הרשות להתחדשות עירונית שגם את הקמתה אישרנו השבוע, וכמובן את חברת דירה להשכיר שהחלה בהתנעת התוכנית שלנו לבניית 150,000 דירות להשכרה בעשור הקרוב. כל התוכניות האלה הן חלק ממתווה קוהרנטי אחד, ולמרות כל העיכובים, שר השיכון ואנוכי עומדים על התחזית המקורית שלנו, שבמהלך שנת 2015 מחירי הדירות יתחילו לרדת. זהו התקציב. אלו עיקריו. דאגה לשכבות החלשות ולמעמד הביניים, טיפול בביטחון, ולא פחות מזה בנושאים החברתיים, ניהול אחראי של ספינת הכלכלה הישראלית ויצירת מנועי צמיחה חזקים שיאפשרו לנו להמשיך ולהוביל את העולם בחדשנות וביצירתיות. אנחנו כולנו אנשים שונים זה מזה, אבל יש לנו מטרה משותפת, להפוך את מדינת ישראל למקום טוב יותר לחיות בו לכל אזרחיה. תודה רבה לכם.